ב-2011 נפצעתי בתאונת עבודה, ולקראת סוף 2013 החלטתי לוותר על היד. אני קטוע יד, וחי את החיים. נסעתי לחיפה להכניס נפה לעבודה, התקלקלה מגרסה במקום אחר בחיפה, ביקשו ממני ללכת לתקן, ותוך כדי שאני מתקן שם, מישהו בטעות הפעיל את המסוע והיד שלי נתפסה. נשאר רק עליי לנהל את האירוע, כי אף אחד לא ידע איך לשחרר אותי. והתעוררתי אחרי 3 ימים, שעבדו עליי 3 ימים. הם הצליחו להציל לי את היד, והיד הייתה מחוברת, אבל הייתה תלויה באוויר. אז אמרו, חיברנו אותך כמה הכי טוב שאפשר, ומפה אתה תצטרך ללמוד להתמודד. ואז התחיל בראש שלי הרעיון, אני לא מוכן לחיות עם הדבר הזה, להיות בן אדם שתלוי בכל כך הרבה גורמים כדי להיראות כבן אדם נורמלי. ואז החלטתי שאני מוותר על היד. תראו את עצמכם. כי אתם המנוע. כי אם אתם משדרים חיוביות, הסביבה מתיישרת לרצון שלכם. אם אתם משדרים קורבנות, הסביבה מתכווננת לכיוון השלילי. קרוספיט הגעתי דרך הצעד הבא. אמרו לי, קרוספיט בוא תנסה, זה לא בדיוק חדר כושר. המטרה שהתחלתי עם הקרוספיט, יש לי חלום אישי וזה לגלוש על גלים. זה כמו בגלישה, זה מצריך ממני להבין את עצמי, איזון, גמישות ומחשבה לתחילה. הקרוספיט עוזר לי לטפס לגג, לנקות את הקולטים של המערכת סולארי, ספונג'ה, לתלות כביסה, לקחת את המצרכים מהרכב אל הבית. אני הרבה יותר גמיש. אני הרבה יותר חזק, ממש קרוספיט זה דרך חיים. אני בחרתי בגלישת גלים בגלל שתמיד אני אוהב את הים, והוא נותן לי מרגוע, זה התחיל ככה. ואז כשהגעתי לצעד הבא, הם הציעו ללמוד לגלוש משהו שבחיים לא התנסיתי בו. וזה קרץ לי. התחלתי שם לפני 4 שנים. והם לימדו אותי איך לגלוש גלים ולעמוד על הגלשנים רק עם יד אחת. זה לקח 4 שנים והרבה עבודה. 3 שנים אחרי שנפצעתי, עד שזה כבר קרה, כי הייתי צריך להילחם בכל גורמי הבריאות. קמה קבוצה לפני איזשהו 5 שנים שנקראת הצעד הבא, והם עלו על מיזם שהם רוצים לאחד את כל הקטועים בארץ, ללא הבדלה של מה סוג הפציעה, לעשות משהו כללי, כי יש כל מיני עמותות שלא נותנות בעצם מענה לצרכים שהנכה באמת צריך. אז הם באו ואמרו, אוקיי, בואו נאגד את כל הקטועים, אנחנו הוותיקים, ניתן להם רעיונות איך אנחנו התמודדנו. אנחנו נשמע מהם איך הם מתמודדים, ואז נשנה אולי את המערכת כדי לתת מענה באמת למה אנחנו צריכים, ולא מה הם נותנים, חושבים שאנחנו צריכים. ואמרו, אוקיי, אחרי שנטפל בזה, אנחנו נעבוד מול הכנסת. התחלנו, יש לנו כמה הצלחות קטנות, אבל שהצלחנו לשנות חוקים במדינת ישראל. החוק האחרון שהצלחנו להכניס זה פרוטזה לסביבה רטובה. עד היום ילדים או מבוגרים לא יכולים ללכת לטיולים בשטח, אם זה כולל כניסה להשתכשך בנחל,
או באגם, או בבריכה. קודם כל אנחנו רוצים לשנות את כל איך מתנהלת בניית הפרוטזות שלנו, וכמה מממנים ומי מממנים. אנחנו מקבלים פרוטזות בדרגה הכי נחותה שיש בעולם, הבייסיק של הבייסיק של הבייסיק. קודם כל, תשאלו הרבה שאלות על עצמכם. תתחילו לשאול את עצמכם שאלות, תתחילו לבנות את עצמכם, תבנו לכם את הבסיס טוב, ואז משם, לאט לאט, תבנו את הפירמידה למעלה. אבל קודם כל, בסיס טוב זה דעו מי אתם, מה המשאבים שלכם, מה אתם חלשים, מה צריכים לחזק, לדעת מי אתם. אני הייתי בזמן הזה, אז זה רק קדימה. זה לא לשבת עכשיו ולהסתכל, אוי, מה אני איבדתי. אני יודע מה איבדתי. אבל איך זה מקדם אותי? זה לא מקדם אותי. אז מה כן מקדם אותי? מה אני כן רוצה לעשות? איך אני עושה את זה? וזה הכל מתחיל להיבנות עם הזמן. כשאני יושב שם בבית חולים, ואני מבין מה העבר, אני מבין את ההווה, ומעכשיו זה רק העתיד. אין זמן להתעסק במה שקורה באותו רגע. אותו רגע נתון, זה היה להתעורר בבית חולים, לקבל את הנתונים היבשים, ומעכשיו זה העבודה.